מוחות יעלה מסין ואנג דונג, שדורג אתמול במקום השמיני, זאת אומרת אפילו יותר נמוך מהסיני שראינו מקודם לכן, שין ג'יאן. ואנג דונג הוא בן 20 ממחוז צ'ילין. הוא מתחיל באלמנטים מאוד קשים לכל אורך הסוס. אתה יכול לראות, דני, את העבודה הגבוהה שהוא עובד מעל הסוס. הרגליים תמיד צמודות, מתוחות. אסור לשפשף עם הרגליים. הופ. ראינו. מה שהוא שמע אותך. הוא שמע אותי. הוא לא רק שפשף, אלא הוא נעצר. נעצר, כן. זה אולי המכשיר הקשה ביותר של הבנים, סוס השמחות. ללא ספק. גם קשה וגם מאוד מאוד מעצבן ונורא מתרגשים עליו, מכיוון שאתה צריך לשמור על שיווי משקל. אתה צריך לשמור על קורדינציה, כי אתה עובד עם הידיים בסך הכל, כל הזמן. כל משקל גופך על הידיים.